שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. או לא כל כך טוב. אני אופרי ביבס, אחות של ירדן ביבס, גיסתה של שירי ודודה של אריאל וכפיר. אני פה היום שוב כדי להזכיר לכולנו שלא סיימנו, לא כולם חזרו. האחיינים שלי אריאל וכפיר הם שני ילדים האחרונים שנשארו שם. יחד איתם אמא שלהם שירי שגם לא חזרה ועוד נשים שלא חזרו. וזה עוד רק במסגרת העסקה הראשונה, ויש עוד את אח שלי ששם ועוד המון המון אחרים שצריכים לחזור ואין לנו זמן והם צריכים לחזור עכשיו. הם שם כבר 66 יום והחיים שלי של כל המשפחה שלי נעצרו. אני יודעת שבשביל הרבה מהילדים הג'ינג'ים החמודים, במשפחה שלנו מקבלת באמת המון תמיכה מכל הארץ, מכל העולם, אבל פה אני לא באה לבקש אמפתיה. אני רוצה לבקש פעולה. אני רוצה לבקש שהממשלה שלנו תיזום, שהיא תעשה, שהיא תחזיר אותם הביתה. אני רוצה את האחיינים שלי. אני רוצה את הילדים של אח שלי. אני רוצה את אח שלי ואת שירי. אני רוצה להחזיר לאמא שלי ואבא שלי את הנכדים שלהם. אמא שלי מספרת לכולם שעכשיו היא אמורה ללכת לקטוף עם אריאל תפוזים סינים. היא לא אמורה לשבת בבית ולבכות. אנחנו שומעים את כל מה שהם עוברים שם. אנחנו ראינו את הטרור הפסיכולוגי הנוראי שאח שלי עובר שם. ואנחנו מבינים, אני חושבת שכולם פה יודעים ואסור להתעלם מזה שפשוט לא נשאר להם זמן, הם מתים שם. אני לא יודעת אם שירי והילדים נהרגו מהפצצות של צה"ל, רצחו אותם. איפשהו בתוכי אני עוד מנסה להאמין שהם בחיים. ואני מנסה להחזיק את האמונה הזאת בעיקר בשביל אח שלי, למרות שהוא שם עכשיו בידיעה שהמשפחה שלו כולה מתה. ועם זה הוא צריך להמשיך ולהישאר שם בשבי. אני עכשיו גם בהיריון. כבר 3 חודשים ואני לא מצליחה לשמוח. כי אני לא יודעת אם התינוק או התינוקת שלי יזכו בכלל להכיר את דוד שלהם, את דודה שלהם, אם הם יזכו לשחק עם עם הבני דודים שלהם, האחיינים שלי. הדבר היחידי שאני חושבת זה אם יזכו להכיר את ירדן או שאני הולכת לקרוא להם על שמו. זה המחשבות שיש לי כרגע בראש. אי אפשר לחכות לצד השני. הממשלה שלנו צריכה להתחיל וליזום, להביא אותם. אין כרגע שום דבר שהוא חשוב יותר. לא יעדים של מלחמה ולא מיטוט חמאס ולא חיסול סינואר. להכל יהיה זמן. קודם כל המשפחות שלנו, קודם כל האזרחים. האזרחים שלנו, האזרחים שלכם. זה המדינה שלנו, זה הפנים של המדינה שלנו והם צריכים לחזור. לא נוכל להמשיך עד שהם יחזרו. כולם. אנחנו נמצאים עכשיו בוועדת חוץ וביטחון, אחת הוועדות החשובות והחזקות ביותר בכנסת ישראל. כנסת ישראל של עם ישראל, כנסת ישראל של המדינה, שהיא מעצמה, ואנחנו מעצמה. גם כלכלית, גם טכנולוגית, גם ביטחונית. בדימונה אין קיוסק. אנחנו כזאת מעצמה. אבל המעצמה הכי גדולה שלנו היא העובדה שאנחנו מעצמה מוסרית. לא בכדי דיברו כאן עכשיו על מה מעסיק את התקשורת הבינלאומית, האסון ההומניטרי בעזה. זה מעסיק גם אותי. זה מעסיק גם אותי, ולא כי אנחנו שמאל וימין, ולא כי אני אוכרת ישראל, אלא כי אני אוהבת ישראל. אנחנו נמצאים בוועדת חוץ וביטחון, והפנים שלנו מתפרק מחוסר ביטחון. ולא יהיה חוץ בלי פנים. ולא יהיה ביטחון בלי השבת החטופות והחטופים. עופר קלדרון, כל הזמן אומרים לי, נועם, תעשי פרסונליזציה. תעשי שיכירו אותו באופן אישי. תעשי שיוטרדו באופן אישי מזה שהילדים שלו יהיו יתומים. אבל
עופר הוא לא שלי יותר משהו שלכם. האמת היא שכל אחת ואחד מהאנשים כאן, אני כל כך אוהבת אותם, ואני באמת לא מכירה אותם. אני מלטפת את הפוסטרים שלהם, ואני בכוונה לא הולכת עם הפוסטר של עופר כאן, כי אני לא הקול של עופר. אני הקול של המדינה. אני גם לא הקול של משפחות החטופים. אני הקול של המדינה שלי. הם לא מגש הכסף של שום דבר ושל אף אחד. הם המדינה, והמדינה שלנו נחטפה. עכשיו, זה לגמרי באחריותנו. זה לא גדול עלינו. האמת, זה קטן עלינו. יש את הדבר הנכון לעשותו, ויש את הדבר הנכון מאוד לעשותו. ולא צריך לחשוב שהדברים הם מקבילים או מתנגשים או סותרים. יש משימה ויש ערך. המשימה היא מיטוט החמאס. לעולם לא נוכל לאפשר לחמאס להתנהל באופן שבו הוא התנהל. לא נוכל לאפשר לעצמנו להשאיר אותו על טילו. אין לי ויכוח על זה. ערבים הם לא חמאס. פלסטינאים הם לא חמאס. ערבי ישראל הם לא חמאס. העולם המוסלמי הוא לא חמאס. את החמאס צריך להשמיד. תנו לי נשק, אני אהיה שם איתכם. אבל להציל את חיי החטופות והחטופים זה ערך. זאת לא משימה. הם לא מתנגשים, כי ללא הערך הזה של הצלת חיי אדם, של הצלת החטופים, של פדיון השבויים, לא נוכל לקיים את המשימה של מיטוט החמאס. זה ממש ממש פשוט, זה פשטני. זה כמעט אינפנטילי. אני לא צריכה לשכנע אף אחת או אחד מכם בדבר הזה. עכשיו אני צריכה שאתם תעזרו לי. יש את ועדת, ראש הממשלה אמור להגיע לכנסת ישראל היום. אני צריכה את עזרתכם. אני צריכה שהשכל הישר והלב האוהב יבין שאם לא נחזיר את 137 החטופות והחטופים, לא נוכל לשקם את המדינה. לא תהיה מדינה, אני צריך להקים אותה במילה מחדש, הפעם מתוקנת. אבל לא תהיה אפשרות אחרת. עופר הוא לא שלי. אני לא משפחת החטופים. גם אתם לא. גם אתם לא. גם אתם לא. המדינה שלנו חטופה. ואני צריכה אתכם לא רק אמפתיים ומעניינים, אני צריכה אתכם נוקטים פעולה. אנחנו אומה גאונית. תזמו את העסקה. תזמו את המתווה. אל תגידו לי חמאס לא מעוניין. לא בשלו התנאים. עבור חלק מהאנשים האלה התנאים כבר מזמן הרכיבו. והאנשים האלה הם שלנו, ואנחנו הצבנו אותם על הגבולות, ואנחנו הפקרנו אותם. אני הפקרתי אותם בשבעה באוקטובר, וכנראה הרבה לפני. ועכשיו התפקיד שלי ושלכם הוא להוציא אותם החוצה, ולתקן את שיוכל לתקון. שלום. שומעים? כן. אני פה בשלושה כובעים. אני גם נציג משפחות הנרצחים, נציג משפחות החטופים ונציג משפחות השבים. יש לי ברוך השם במרכאות מכל הסוגים. אני רוצה להגיד לכם בהמשך למה שנועם אמרה. אני איבדתי את הקולקטיב. בעיניי מדינת ישראל לא נחטפה, בעיניי מדינת ישראל מתה. לכם יש תפקיד היסטורי להחזיר את החטופים ואחרי זה לעוף. אחרי זה לעוף. יהיה כאן אחרי זה משהו אחר. בעזרת השם ובעזרת הרבה כוחות של אנשים טובים יהיה כאן משהו אחר. אבל כל מי שנמצא כאן, התפקיד ההיסטורי היחיד שלכם, זה לא לדון על 42 או 45 יום, לא. התפקיד ההיסטורי שלכם זה להביא אותם כמה שיותר מהר עכשיו הביתה ולפנות את הבמה. אתם את שלכם עשיתם. אני איבדתי את הקולקטיב. אני כבר לא מאמין במדינת ישראל. היא רק צריכה להחזיר לי את דוד שלי יחד עם כל החטופים. אחרי זה נתחשבן איתכם. תחזירו לי, ולכל המשפחות, את מה שאנחנו, אתם, תקראו לזה מי שאתם רוצים. הפקרתם. וכל יום שעובר מפקירים אותם שוב ושוב. אני איבדתי את הקולקטיב. יש עוד הרבה אנשים כמוני. אתם מנותקים ואתם לא מבינים עד כמה הרבה אנשים איבדו את הקולקטיב. לא מאמינים לכם, לא מאמינים ברצינות כוונותיכם, ולא מאמינים במעשיכם. הדבר היחידי שנשאר לכם לעשות בתפקידכם ההיסטורי, זה להחזיר את אלה שנחטפו במשמרת שלכם. סטו. אין לכם שום דבר אחר לעשות. על זה הנכדים שלכם ימדדו אתכם. לא על 42 או 45 יום. תודה. אפשר שאלה? אפשר שאלה? קודם כל, ליבי
אנחנו רק לא צריכים חיבוקים ולא צריכים אמפתיה, היה לנו כל כך הרבה זמן וחיבוקים ואמפתיה. גם אם אתה לא צריך, אני מעניק לך אותו. אני מעניק לך אותו, גם אם אתה לא רוצה. אני מעניק לך אותו, אתה לא רוצה, אני מעניק לך אותו, כי אין ספק שזה, כל אחד מאיתנו, הרי מהשבעה באוקטובר, כל אחד מאיתנו איתכם. אתם לא לבד ואתה יודע את זה. רק דבר אחד, אתה יודע, אני יוצא מתוך הנחה תמיד. משפחות, אין מעל הכל ומותר להם להגיד הכל. אבל יש גם לוחמים, יש לוחמים. ולבנו גם עם הלוחמים. ואני חושב שללוחמי צהל אדירים, באמת אדירים, אתה רואה אותם, כולם רואים אותם. אי אפשר להגיד לבחור עכשיו שנלחם בעזה, כן? מסכן את חייו, ויש כאלה שמה זה, לא חוזרים. להגיד לו שהמדינה מתה. אתה לא יכול להגיד את זה. כי המדינה לא מתה, המדינה חיה. המדינה תפרח, הייתה פשלה נוראית בשבעה באוקטובר, כולנו מסכימים. זה העדים של הדלק של המדינה הישנה. המדינה החדשה שתקום בעזרת השם תהיה שונה לגמרי. אתם עוד לא הפנמתם את זה, אתם עוד לא רואים עד כמה המציאות השתנתה. המדינה הזאת חיה אם נחזיר את החטופות והחטופים. עם ישראל חי, אני שומע 3,000 שנה. המדינה קיימת 78. זה בדיוק זה. חבר הכנסת ביסמוט, זה בדיוק זה. אני לא צריכה אותך איתי, את ברור שאתה איתי. זה אופר גלדרון הוא שלך. קח אותו ותחזיר אותו הביתה. וזה מסוכן נורא, כי הלוחמים האלה הם מוגבלים. תמרון צבאי הוא מוגבל מעצם טבעו. בסוף נגיע למעטפת של 40 החטופים וחטופות שמקיפים את סינואר החלאה, ושם שום לוחם לא יוכל לעזור. שום לוחם. וזאת לא דילמה. זאת לא דילמה. צחי הנגבי יצטרך להבין שאין שום דילמה. כי אם אנחנו מעדיפים סינואר אחד מת על פני אדם יהודי אחד חי, אנחנו לא יותר טובים מהם. זה הכל. אני רוצה להגיד לך עוד משהו, חבר הכנסת. אני בטוחה שכל חייל וכל חיילת, כל מפקד וכל מפקדת בשטח בעזה, חלומם למצוא שני ראשים ג'ינג'ים, או כל פרצוף שנמצא כאן. זה לא ספק. זה לא הם. זה לא הם, ואתה לא תגיד שאנחנו נגדם אומרים משהו שמוריד את מורלם. אני הולכת לישון בלילה עם כל אמא וכל בת זוג וכל ילד שמחכה לאבא או אמא שיחזרו מהקרב. ראינו את הפירות של העסקה. ראינו את החיבוקים. מבצע צבאי ותמרון צבאי לא מוביל לאותה תוצאה כרגע. לא רק. אפשר להיות חכמים, לא רק צודקים. מה יקרה שהמשפחה שלי תחזור בסכים כי חיכינו עוד יום? כי חיכינו עוד יום. כי חיכינו עוד יום ולא חתרנו לעסקה. מה הסיכוי שלו? כי אנחנו מתלבטים בדברים מסוימים שמעבר לראש שלנו ולא מספרים. מה יקרה למורל שאתה מדבר עליו, של החיילים האלה? שהם יחזרו בארונות כי חיכינו עוד יום, כי הם נרצחו על ידי מחבלים או כי חס וחלילה הם ייפגעו מאש כוחותינו. בלגן שלם שורר. מדברים על דילמות, אני רוצה לספר לך על טרגדיה. זה טרגדיה מה שקורה. בשישי לעשירי בדודה שלי ואהבת חיי הירדן הרדימו שני ילדים טובים במיטות שלהם. סבא וסבתא שלהם דודים שלי נרצחו בקיבוץ נירוז בשביעי לאוקטובר. ו66 ימים אנחנו לא יודעים מה עלה בגורלם. ראינו את ירדן במצב מזעזע. אי אפשר להמשיך להידיין, צריך להוציא אותה משם עכשיו. עכשיו, כולנו. הם 80 קילומטר מאיתנו עכשיו חיים. 80 קילומטר מאיתנו. אתם יודעים משהו אחר? אתם יודעים משהו שאנחנו לא יודעים? הם כבר אינם? לא. הם מתים? לא. כולם הלכו? לא. כי אם אתם יודעים משהו, אני לא רוצה לסכן או לשחרר אסירים אם אנחנו לא בטוחים שהם חיים. כמו שאתם ראיתם עם כל הכאב שבדבר, ברגע שידעו לגבי משפחות מסוימות מה קרה, מה עלה בגורלם, אז גם הודיעו שברגע שהיו הוכחות. אז כאן, כמו שהבטחתי לך, כשנפגשנו, שאלנו כל שאלה אפשרית בדיון שלא היה משודר בטלוויזיה. בדיוק. ולצערי או לשמחתי, אני לא יודע איך להגדיר את זה, אבל אין מידע שמאשר את מה שחמאס עושה בתור לוחמה פסיכולוגית. לכן אני מקווה מאוד שגם המשפחה יכולה, יחד עם כולנו, אני חושב... לא שאלתי רק המשפחת ביבס, הג'ינג'ים המתוקים, שאלתי בכלל. שאלת לגבי... שאלת בכלל? בכלל. ה-137 אנשים האלה הם טבוחים כבר? אין ידיעה כזאת. אין ידיעה כזאת? אין ידיעה כזאת. אז כל עוד אין ידיעה כזאת, אנחנו חייבים לעשות הכל כדי להחזיר אותם. ואני רוצה להוסיף שלוחמה פסיכולוגית לא רק חמאס יודעים לעשות. לוחמה פסיכולוגית עושים לנו פה גם בתוך הארץ שלנו. המדינה שלנו.
אל תגידו את זה, זה יסכן אותם, כן תגידו את זה, זה לא יסכן אותם, תהיו בשקט עכשיו, כי אולי זה יסכן אותם, אל תדברו על הצבא, מותר לדבר על הצבא, הצבא עוזר לנו, הצבא אמור להגן עלינו, אין, לא, אין מקום ללוחמה פסיכולוגית פה, פה מותר לומר הכל, זאת המדינה שלנו. חד משמעי, חד משמעי. תמי ירד שתקה, תמי ירד שתקה, הייתה נורא נורא מנומסת. עד היום היא אגונה ומנומסת. יש פה כמה אנשים שישבו איתי גם בפגישות אישיות, ואני לא חושב שלמישהו מכם אמרתי אי פעם שאתם צריכים לשתוק. אתם כמשפחות צריכים לעשות את הכל, מה שאתם מרגישים צריך לעשות. כולנו, למה אתה מרגיש שלך אסור? כולנו צריכים להגיד הכל, כולנו צריכים לעשות הכל. אני אגיד לך למה. כן. אני אגיד לך למה. כי אנחנו בסופו של דבר, נכון, אנחנו לא ממשלה, אנחנו ועדת חוץ וביטחון, אבל צריכים לדבר גם על דברים אופרטיביים. והמשפחות, וטוב שכך, פטורות מן הדברים האופרטיביים. לכם יש דרישה מאוד ברורה. תעשו את הכל להחזיר את החטופים, להחזיר את הקרובים שלנו, את היקירים שלנו. אני אגיד לך משהו שאמרתי גם בישיבה עם גנץ ואייזנקוט. אגב, אנשים שיקרים לליבי ואיבדו במלחמה הזאת. הם גם מתעסקים במשהו שאף אחד לא יתעסק בו אף פעם, זה אירוע שאף אחד לא יתעסק בו אף פעם, לא כל המומחים, לא כל הטקטיקנים, לא כל אלה שיודעים לעשות מסע ומתן, אף אחד לא יתעסק עם כל כך הרבה אנשים חטופים בו זמנית אצל פסיכופת מטורף. נכון. אז שאף אחד לא יגיד שהוא יודע יותר טוב, שהוא יודע מה נכון, שהוא יודע מה לא נכון, צריך לעשות הכל, גם דברים שאולי עוד לא נעשו אף פעם, גם דברים שאולי נראים מופרכים, גם דברים שאולי לא הגיוני להציע או לעשות. אין ברירה, כי אף אחד מאיתנו לא יודע מה לעשות. אנחנו רואים את זה עכשיו. אתם אנשי מקצוע. האם הצענו אי פעם, אנחנו, לא לעסקה, לא למום, האם אנחנו הצענו, אנחנו הצהרנו, שאנחנו בועטים בבולה את האסירים, לא, לא מתווכחים עליהם, לא אחד מול אחד. בועטים אותם. בועטים אותם פנימה. קחו אותם. קחו. קחו ותירקבו עם כל זה. זה לא שמאל ימין, זה לא ניצי לעומת peace and love. למה אנחנו לא שוברים את המשוואה הזאת? למה אנחנו לא מפרקים אותה? למה אנחנו לא מדברים? סינואר לא יסכים להגליה. למה? אתם ועדת חוץ וביטחון. איפה החוץ ואיפה הביטחון? אני באמת שואלת אתכם, אתם אנשי מקצוע, אני לא. אני תנו לי לערוך חופה חילונית ללא הרבנות. זה מה שאני עושה. אבל אתם אנשי מקצוע. איפה להביא אותם לגבול ולהציב שם את האסירים ולהגיד כך? נורא חשוב לך כך. אתם לא אומרים למדינת ישראל לנצור את נשקה. מדינת ישראל נוצרת את נשקה. אנחנו לוקחים אחורה לשישה באוקטובר לגבולות האלה, לא כי אתם דרשתם, לא כי האום דרש, לא כי כל מי שמבקשי רעתנו דרשו, אלא כי אנחנו חפצי חיים, אנחנו ננהל את המלחמה הזאת, לא ינהלו אותנו. למה אנחנו, מדינת ישראל, לא הולכת אחורה לגבולות ואומרים אנחנו נוצרים אש, כי אנחנו מבינים שאם אנחנו בתרלול מערכות ירינו את כל התחמושת שלנו ביומיים הראשונים של הקרב הזה, אז כנראה משהו לא מנוהל פה חוץ מבהלה. למה אנחנו לא מכריעים את הדבר הזה? תחשבו אפילו, סליחה, על דת העולם. אם רואים אותנו נכונים לחדול את האש, לנצור, לא לעורר כל כך הרבה אמוציות שליליות נגד עם ישראל, לחזור אחורה לגבולות האלה, לשפר עמדות לאחור שלא נגיד חס וחלילה לסגת, ולבנות את המערכת ככה שאנחנו שולטים בה. כרגע אנחנו לא מובילים, אנחנו מובלים. תעזרו לעם שלי, תעזרו למדינה שלי להחליט נכון. תודה. אני חושב שהמסר נקלט בבירור, ואני חוזר ואומר. משפט אחד, סליחה. בבקשה. ישראל ממשיכה להתנהג, מדינת ישראל ממשיכה להתנהג כאילו השביעי באוקטובר לא קרה. ומכניסה לתוך המשוואה עוד ועוד ועוד כוח בלי שכל. אנחנו אכלנו את זה בשביעי לעשירי. אנחנו אוכלים את זה יום יום. תנסו לשנות את קו המחשבה שלכם. אתם עם העדים של הדלק של מדינת ישראל הישנה, ואתם ממשיכים להתנהג ככה. תודה. טוב, אני חוזר ואומר שהמסר נקלט היטב, ואתם, כמו שאמרתי, לפחות ממני, לא שמעתם שאתם צריכים לשתוק. אתם תמשיכו, ואני מקווה מאוד שלא תצטרכו הרבה זמן, לא תצטרכו הרבה זמן להמשיך. נקווה כולנו ש... בעזרת השם תזכו לראות את יקיריכם בבית במהרה בימינו, וכמו שאתם אמרתם, זה לא רק אתם תזכו, כולנו נזכה.
תודה. אנחנו